איפה להתקדם, הם מתאבדים. איך הגעת לזה? כך הוא החליט. מבין? ויש לו עכשיו תיאוריה שלמה בראש, שלא יכול להיות שאף אחד הגיע. יש לו תיאוריה שלמה, אבל מי אמר לך שהוא מתאבדים? כי לא יכול להיות שככה, אולי כן יכול להיות. כאילו דברים אלמנטריים, כאילו סתם הנחות יסוד, אתה מבין? בקיצור, אבל מה שאני בא להגיד, מישהו שהוא יותר חכם, עכשיו, מה הכוונה חוכמה? יכולת להסתכל על דברים בצורה מופשטת. זאת אומרת, זה לא דווקא חוכמה של מתמטיקה. נגיד איש עסקים, שהוא יכול לדמיין בראש את הפרויקט, לדמיין את המבנה של החברה, את התוכנית העסקית, את התוכנית השיווקית, יש לו יכולת הפשטה. הוא רואה את הדברים... זה דמיון? כן, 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 דמיון. אז מי שיש לו יותר דמיון, יש לו יותר יכולת? זה נקרא, זה יש לי מה שנקרא יכולת מרחבית, לראות את הדברים, את המערכת של מריאן משהו. אבל תמיד מה שאתה תגיד, זה גם אפור, גם צריך את המעמיק. בסדר, סתם דבר. אני רק אומר, נגיד, היכולת להפשיט את הדברים. נגיד שאתה יכול לראות משהו, ולהסתכל עליו, נגיד, בצורה מופשטת. נגיד שאישה, נגיד, הולכת למקרר, רואה כמה סוגי מזון, והיא כבר בראש מדמיינת את זה, בונה מזה את תבשיל. תבין, זה סוג של אומנות. שהוא יכול לדמיין, אם אני אוסיף ככה, והוא גם לא צריך עכשיו להקיף את הכל כדי לדעת מה הטעם. הוא יכול בראש לדמיין, אם אני אוסיף ככה מלח, וככה זה, וככה זה, וככה זה, יצא טעם כזה. עכשיו, מי שיש לו את היכולת הזאת, אז הוא יכול יותר מהר להבין. עכשיו, אבל יש גם צד שני. מה? ומה עם תרגול? מה קשור תרגול? כי אתה אמרת בספר שחכם אמת, חכם האמת, או החכם אמת, זה משהו בתוכנו. תמתיני שנייה, אבל יש גם את הצד ההפוך. הצד ההפוך אומר שגם ככל שאתה יותר חכם, יהיה לך גם יותר קשה. למה אין לך יותר קשה? יש תמיד שני הצדדים. כי אם אתה פחות חכם, אז אתה גם פחות מבין שזה לא כמו זה. מה אנחנו מנסים? אנחנו מנסים לגרום לבשר להבין שזה והיפוכו זה אחד. כן. עכשיו, מי יותר קשה לו להבין את זה? ההוא שיותר חכם. כי יש יותר כזה וזה. הוא אומר, לא יכול להיות, אין מצב, אין שום אפשרות. אתה מבין? ההוא שהוא לא חכם, אומר, מי יודע, אולי כן. ההוא שהוא חכם, אומר, לא, אני בטוח שאין אפשרות. לא, חכם לא יכול להגיד כאילו, שנייה, אני כבר כאילו במשחק. הבנתי את הרעיון, שכל דבר אני צריך להגיד אולי כן, אולי לא. ושזה שוויון. תקשיב, תקשיב, יש לנו דוגמה חיה. בפייסבוק, הבחור שהוא כאילו הכי חכם, כן. הוא גם עם החוכמה שלו מנסה להוכיח שהוא אומר, אני כל כך חכם, ואני אומר לכם שלא יכול להיות כזה דבר, ואתם עוד לא מגיעים לחוכמה שלי ואתם לא מבינים, אם הייתם יותר חכמים, אתם מבינים שלא יכול להיות שדבר מפוכו זה נכן, כי אני מכיר את החוקים של הלוגיקה וזה לא יכול להיות. אם בגלל שהוא כל כך חכם, לכן כל כך קשה להבין שזה ככה. הוא כאילו יותר רחוק מהאחד. השכל הוא גם... לא, אני בא להגיד, אבל זה דבר, יש פה שני צדדים, כאילו אם אתה טיפש, תסתכלו. אבל אם הוא יבין, אז הוא כבר יבין. אבל אז תביני, הרעיון הוא שכל אחד קשה לו, יש לו יכולת וקשה לו באותו מידה. זאת אומרת, לאף אחד אין יתרון על אף אחד. אם בן אדם אומר, אני קיבלתי יותר שכל, אז השכל גם דופק אותו. נגיד בן אדם שיש לו יותר דמיון, יש לו גם יותר חרדות, יש לו גם יותר פחדים, יש לו גם יותר שיגעונות, יש לו גם יותר לחצים. אתה מבין את זה גם, יש לו הרבה יותר בעיות לפתור. יש לו יותר דמיון לפתור את הבעיות, אבל יש לו גם יותר בעיות שהוא צריך לפתור אותן. משני הצדדים, תסתכלו. יש את מה שאנחנו מדברים עליו, יש ככה, יש את השכל של בני האדם, שזה בעצם מעגל סגור. למה זה מעגל סגור? כי אתה לא יכול לחשוב, אתה יכול לחשוב בצורה מסוימת ולא יותר מזה. אתה יכול לחשוב, אתה לא יכול לחשוב שזה וזה זה אחד. זה סגור. עכשיו, יש לנו מה יש מחוץ, אז מה יש, עכשיו אם זה סגור, מה זה אומר שמחוץ לשכל שלנו, מחוץ לתפיסה שאומרת ש... מה לדוגמה? נגיד, שם זה אחד, זה יש דבר אחד, פה זה דבר אחר. בן אדם לא יכול לדמיין בראש שפה ושם זה שני מקומות שונים שנמצאים באותו מקום. לא, לדמיין ששניהם באותו מקום אתה עוד יכול, אבל לדמיין ששניהם שונים שבאותו מקום זה אי אפשר בשכל. אני יכול כאילו שאני מבין שכאילו אני בתוך חלום, ובתוך חלום זה לא בשביל שום מקום באף זמן. לא, אז זה כאילו זה לא, אבל זה כאילו זה באותו נקודה יש הכל. תקשיב, אתה יכול, אתה כן יכול, כאילו אתה יכול, כי אתה בתוכך שחררת את ההתנגדות. את ההתנגדות, אתה מבין? כי שחררת, אבל לא כולם משחררים. ויש בן אומר, לא, אין אפשרות, זה או ככה או ככה. אין אפשרות. ולמה אני שחררתי הרבה דברים, כאילו, בלי כוונה, אני לא שחררתי. זה שאלה אחרת, חכה. מה שאני בא להגיד אבל, זה שיש את החשיבה של הרגילה, שבן אדם אומר, אם זה פה וזה שם, אז הם לא באותו מקום. הרי כל המשמעות של פה, שזה לא שם ושם, זה לא פה.
אז זה לא באותו מקום. עכשיו, מחוץ לזה יש לנו את החשיבה הבלתי מוגבלת. מה אתה רוצה לחשוב? שזה פה, שזה שם, שזה שם? מה שאתה רוצה לחשוב, אתה רוצה להגיד שזה שם, אתה רוצה להגיד שזה שם ופה, מה שאתה רוצה, זה נכנס. אבל החשיבה שמחוץ לחשיבה שלנו, היא גם מעל השכל, היא גם מתחת לשכל. כי אם השכל הוא עיגול... תסביר כאילו את הקרנה שמעל השכל ומתחת לשכל. אם השכל זה כדור, יש לנו כדור, בן אדם כדור, אתה יכול לחשוב בגבול מסוים. עכשיו, אתה לא יכול לצאת מהמקום והזמן נגיד. אתה לא יכול לצאת מהמקום והזמן. מה שלא תעשה, אתה בתוך זמן למקום. נכון? עכשיו, מה שיש מחוץ לזמן ולמקום, הוא עוטף את הזמן והמקום לכל הצדדים. עוטף אותו. הוא גם, לא רק שהוא עוטף אותו, הוא גם בתוכו וגם עוטף אותו. אבל אז זה בעצם אומר שהשכל שאנחנו מדברים עליו הוא לא רק מעל השכל, הוא גם מתחת לשכל, הוא גם בצד של השכל. הוא כאילו, מה שזה בעצם אומר, שאנחנו פה בעצם לא רק לומדים להיות יותר חכמים, גם לומדים להיות פחות חכמים. כאילו זה לשני הצדדים, אתה מבין? אתה בסוף צריך לצאת החוצה. עכשיו, אם אתה צריך לצאת החוצה, אז זה לא משנה אם אתה נמצא יותר למעלה או יותר למטה, כי אתה יכול לצאת החוצה מלמטה. בדימוי, מה שבאתי להגיד שבן אדם חכם הוא יכול להבין שזה אחד, אבל גם בן אדם לא חכם יכול להפסיק להבין, כאילו להבין שזה לא אחד. כאילו הוא יכול להפסיק לחשוב שזה לא אחד ולהבין שזה אחד מלמטה. אומרת, בסוף אנחנו לא מגיעים לשכל. בסוף אנחנו מגיעים לשכל ולאין שכל, כי הוא עוטף את השכל משני הצדדים. אנחנו כאילו יוצאים באיזושהי דרך. אבל מה שזה אומר שבן אדם חכם או לא חכם, יש להם את אותו סיכוי להבין, אותו סיכוי. בן אדם שיש לו דמיון או אין לו דמיון, בן אדם שלמד רוחניות או לא למד רוחניות, בן אדם שנשוי, לא נשוי, לא משנה, יש לו תמיד את אותו סיכוי. למה? כי בכל דבר יש יתרון וחיסרון. אתה יכול להגיד, לדוגמה, נגיד בוא נדבר על זוגיות. נגיד בן אדם יש לו זוגיות, אתה יכול להגיד, הוא יש לו יותר סיכוי להבין שכל אחד. למה? כי הוא חווה זוגיות, הוא חווה אחדות. אז אולי מה שהוא חווה אחדות, הוא יחווה את זה לכל המציאות. אבל הוא שלא היה בזוגיות, איך הוא יכול לחוות שזה אחד, אבל הוא לא מכיר את התחושה הזאת. זאת אומרת שהוא שבזוגיות יש לו סיכוי יותר גדול. אתה יכול להגיד לא, הוא שבזוגיות יש לו סיכוי יותר קטן. למה? כי הוא שבזוגיות הוא כבר למד לחוות אחד על צורה, על צמצום. הוא כבר נעול, הוא כבר הבין של אחד זה רק בצורה מסוימת, רק בזוגיות. אבל הוא ברגע שאתה בזוגיות, אתה בעצם מלמד את עצמך לא לאהוב את כולם באותו מידה. לאהוב דבר אחד גם בדבר אחר. והוא שלא בזוגיות יש לו סיכוי יותר גדול. כי הוא מתייחס לכולם באותו צורה. תמיד? עכשיו, מה האמת? האמת היא שאתה צריך גם וגם. אתה צריך להתייחס לכולם באותו צורה, כי כמו שאתה מתייחס לאותו אחד. בסוף אתה צריך את החיבור של שני ההפכים. אז זה לא משנה איפה אתה נמצא. זה, הבנו את התשובה. את רוצה להציע לי משהו? לא, רציתי להגיד שאם זה ככה, לפי הניתוח שלך, מה שמשנה את הרצון. כי מה שאמרת בסדר... את לא מבינה למה זה לא יכול להיות. נסביר למה לא. מי שיש לו יותר רצון, יש סיכוי פחות שהוא יבין. למה? כי הוא נתפס? כי לא, כי הרצון מרחיק אותך בכלל. הרי בסוף אתה אמור לא לרצות. אתה בסוף אמור להפסיק לרצות להבין. אבל בסוף, בהתחלה, הדרך לשם היא דרך רצון. תקשיבי, בסוף אתה אמור ליהנות מהלשתות, בסדר? כן. שתית את החופש שלמות. שלמות, בקוס מים. עכשיו, זה בסוף. עכשיו, בן אדם, למי יש יותר סיכוי להגיע לזה? למי שרוצה להגיע לזה או למי שלא רוצה להגיע לזה? לשתיהם אותו מידה. הוא שרוצה, הוא בעצם יוצר נפרדות. נכון. שבן אדם אומר, אני רוצה ליהנות מזה בשלמות, מה הוא בעצם משדר לעצמו לתת מודע? שזה לא מושלם. נכון. כי אם זה מושלם, למה אתה רוצה לו מזה בשלמות? נכון. ככל שאתה רוצה יותר, אתה בעצם אומר, אני יותר רחוק. כי אם אתה קרוב, למה אתה צריך לרצות יותר? מי רוצה יותר? מי שלא נמצא. זה מהפך של האמונה בדיוק. שנייה, זה תמיד דומה. המצד שני, עכשיו, ומי שלא רוצה, אז הוא יותר קרוב למקום שהוא אומר, כן, זה כבר מושלם, למה שאני ארצה? אתה מבין? אבל שניהם תקועים, כי שניהם לא נמצאים, לא ברוצה ולא לא רוצה. אם הוא היה רוצה עד הסוף, הוא היה מקבל. אם הוא לא היה רוצה בכלל, גם קיבל. אם בן אדם מגיד, אני בשום פנים ואופן לא רוצה דבר יותר טוב ממה שיש פה. מה הוא בעצם אמר? שזה מושלם. ואם הוא אומר, אני רוצה שזה יהיה הכי מושלם בעיניי, מה כי הגיע? לא אותו נקודה.
כן, אבל זה לא משהו שקרה דוגמה. מה שבאתי להגיד, זה לשני הצדדים. אני לא רוצה כלום עכשיו, אבל זה לי טוב. אני פעם, אני תקופות שהייתי יושב, באמת, מבין, כאילו שאני לא רוצה כלום, והייתי מגיע באמת להתעלויות. אבל כשהייתי יוצא החוצה, הייתי כאילו נפגש עם בני אדם, אז לא הייתי לא פה ולא פה. הייתי רוצה ולא רוצה, ולא יודע בדיוק איפה אני. אבל מה שלא היית, זה לא היית במקום שאתה גם רוצה, בבני אדם, וגם לא רוצה כלום. לא היית בהיפוכו. נכון, זה מה שאני אומר. אז מה פה, כאילו, איך אני כאילו יכול לקבל את ההבנה, או לשחרר, או לעשות, או לא יודע איך שתגדיר. זאת שאלה חדשה. אבל אני רוצה, לא, אני רוצה ככל שתבינו שמכל הצדדים, אם אתה רוצה יותר, אתה כאילו יותר רחוק. כי אתה אומר, לא, לא, זה לא טוב, זה לא טוב. אתה כאילו צריך להפסיק לרצות יותר, אתה אמור לא לרצות בכלל. בקיצור.